כן. טוב, אז אני אגיד שוב ברוכים הבאים, אבל הרבה פרצופים כבר ראינו, גם אתמול, גם היום, אבל עדיין שמחה שוב לראות את כולם פה. שירים יד מי שהיה לפחות בסשן אחד ביומיים האחרונים, וזו הזדמנות כזה מי שבלי מצלמה שירים גם את היד. מכובד, מכובד. כיף. אז באמת, עכשיו אנחנו במושב האחרון שלנו, שסוגר למעשה יומיים מדהימים שצוות החדשנות יזם והוביל, ולקחתם, רובכם לקחתם, אני רואה, חלק מאוד משמעותי. וככה מי שהיה איתנו מההתחלה, יודעים מה, רגע, אני אגיד משהו רגע על המושב הזה. המושב הזה הוא מיוחד יותר, הוא מיוחד, כל מושב אני אומרת עליו שהוא מיוחד, אבל זה גם מיוחד. אחד כי הוא סוגר, ותכף אני אגיד רגע את המסגור שלו, פעם אחת, ופעם שנייה לא, אנחנו מעבירים אותו. מי שיעביר אותו זה דווקא 3 שותפים מובילים, שהם היו איתנו מהעירייה, שהיו איתנו עמוק עמוק בתוך תהליכי העבודה על האתגרים שעבדנו, ולכן הבמה המרכזית תהיה שלהם, ובמובן הזה אני מזמינה אתכם, את המשתתפים, לאתגר אותם ואותנו בשאלות אליהם, אחרי החלק שהם יציגו, אתם תוכלו בחלקים שהם מציגים גם ככה בצ'אט לכתוב שאלות, אנחנו נעזור לאסוף את השאלות והם יוכלו להתייחס אחרי כמה דקות של הצגה שהם יציגו. ולמפגש עצמו, התחלנו מי מכם שהיה ככה במפגש הראשון, איך שהתחלנו את היום, המפגש הראשון היה סדנה להגדרת בעיה. בעצם התחלנו מזה, ואני פותחת רגע סוגריים ומזכירה עוד פעם לטובת מי שלא היה, שתהליך העבודה של הצוות מתחיל מחקר והבנת הבעיה, עבור ברעיונאות ויצירת פתרונות חדשים שהם מותאמים לבעיה שהגדרנו, ולבסוף הטמעה מלאה ומדידה. בעצם באמת המפגש הראשון שלנו עסק בהטמעה מדידה, ולאורך כל היום העברנו עוד כלים נוספים במסגרת אותה מתודולוגיה. המטרה בעצם של המפגש היום זה רגע לארוז שנייה, למסגר את הכל, ולנסות לתאר לכם באמת דווקא באמצעות השותפים שאיתם עבדנו, כיצד כל תהליך העבודה הגדול הזה הוא מביא בעצם לאיזשהו שינוי, מה שאנחנו קוראים לו שינוי ממעלה שנייה, שינוי מדיניות שהוא עמוק יותר מיוזמה יצירתית כזו או אחרת ככל שתהיה. וזה ככה המטרה של המפגש הזה, ובעיניי זה גם ככה יסגור לנו, זה סוגר לנו ככה את כל היומיים האלה. אז קדימה, צא לדרך. לא עובר השקף? הוא עבר, אצלי הוא עבר, תראי את השינוי שלנו. יאללה, שוט מים. אז אני חושבת, חלקכם כבר שמעתם אותנו אומרות את זה, אבל באמת הצוות פיתח לעצמו ולעירייה תיאוריית שינוי שאומרת ששלושה מנועים צריכים לנוע ביחד כדי שיקרה שינוי ברמה הארגונית. פיתחנו אותה סביב העבודה שלנו על 2 האתגרים המרכזיים שעבדנו, אתגר העסקים הקטנים, המרצת הפעילות לעסקים קטנים וקידום הניקיון במרחב הציבורי, ואנחנו הבנו ש3 דברים מרכזיים צריכים לקרות. האחד, שיש שינוי בתשתיות הארגוניות, או שלפחות התשתיות הארגוניות יהיו כאלה שיכולות לתמוך את השינוי שאנחנו מנסים לייצר, אם הן כבר קיימות דיינו, ואם לא, וצריך לעשות בהם איזשהו שינוי, אז כך צריך לקרות. וייתן פה כדוגמה, אריק, ראש אגף איכות הסביבה, את השינוי שעשינו ביחד, שהובלנו ביחד איתם, שבעצם שינה את תפיסת הניקיון ברמה העירונית, וגובש פורום של שולחן עגול, של נציגים מכל האגפים השונים וכל חברות הבת בעירייה, שמטרתו לקדם תפיסה הוליסטית של ניקיון בעיר, וזה שינוי שהוא שינוי של תשתית ארגונית, שנועד לתמוך בעצם את קידום הניקיון בעיר. שינוי נוסף של תשתית ארגונית שיציג פה ליאור די, מנכ"ל חברת יעדים, בעצם הולך לדבר על תפיסת ההפעלה של החברה, ואיך תפיסת ההפעלה של החברה עברה מכזו שמתעסקת, נותנת מענה לעסקים בסגמנטים מסוימים, באזורים שונים בעיר, ולכזו שבעצם רואה את כל העסקים מקטן ועד גדול,
וחושבת על פיתוח הזירה העסקית. דבר נוסף שאנחנו ניתן פה היום כדוגמה, בתוך אותה תיאוריית השינוי, זה עקרונות העבודה. בעצם אנחנו הבנו שבנוסף לתשתיות צריכים להיות עקרונות עבודה שמשתנים, עקרונות עבודה שהולכים יד ביד, ושהם בעצם המפתח. אחד מעקרונות העבודה האלה הם מדידה והערכה לאורך כל דבר שעושים, החל משלב תכנון היוזמה ועד הוצאה שלה לפועל, ועל זה תדבר מירב מהמחלקה לעבודה קהילתית באגף הרווחה, על זה ועל דברים נוספים, על התנסויות שעשינו ביחד בשטח. והדבר השלישי הוא המהלכים והיוזמות, שבעצם תפקידה של עירייה הוא לייצר בעצם מציאות שונה בשטח. וביחד עם כל אחד מהשותפים פה קידמנו מהלכים ויוזמות שונים, החל מקמפיין ניקיון עירוני ועד פרויקט לליווי עסקים קטנים על ידי מומחים מהגיל השלישי ועוד ועוד. ומה שאנחנו הבנו, ובעצם דרך הדוגמאות השונות שהשותפים היום ייתנו, זה ששלושת המעגלים האלה, שלושת המנועים האלה, הם זזים ביחד, וכשאחד מתחיל לנוע, השניים האחרים נעים בעקבותיו. אם מתחילים מיוזמה קטנה בשטח, היא מייצרת שאלות על מה התשתית הארגונית שצריכה לתמוך אותה, ואם משנים עקרון עבודה, הוא מייצר שאלות על איזה מהלכים ויוזמות צריכים להטמיע, כדי שאותו עקרון עבודה יוכל לקבל במה, וככה שלושת הגלגלים מתחילים לנוע, והמכונה מתחילה לרוץ. אז מפה אנחנו נעביר את הבמה, ורד תציג ככה את כל אחד מהשותפים, ומה הם הולכים לספר, ואנחנו ממש ממש מזמינים אתכם לשאול שאלות, ולהעמיק בדוגמאות שהם ייתנו. אז הייתי על מיוט. אוקיי. יכולה לעבור שקף הבא? עברתי, זה אצלך. מעולה, כן, יש איזה דיליי. אוקיי. אז מה נשמע מאריק, מירב וליאור? נשמע מהם כמה דברים. אחד, קצת על העבודה המשותפת עם הצוות, איך זה היה, מה היה שונה או אחר, מה השתנה באגף, או בחברה במקרה של ליאור, בעקבות העבודה המשותפת. צריך להגיד שבמקרה של ליאור, הוא לא היה איתנו מההתחלה, אבל הוא חיבק אותנו, אני חושבת, מיד כשהוא נכנס לתפקיד. לא הכל מושלם, אוקיי? וגם טרחנו לדבר על זה קצת ככה בנגיעות לאורך הדרך. התהליך הוא לא פשוט, והוא תהליך של שינוי, והיינו נרצה לשמוע מהשותפים גם מה פחות הצליח, או מה לא הצליח עד הסוף, ומה הם חושבים אולי שיכול היה להיות אחרת. ואני אשמח שמה שנקרא, כל משתתף, כל אחד מכם, משתפים פה איזשהו מתנה, איזשהו טיפ מקצועי, דווקא מההתנסות שלכם בתוך העבודה הזאת. וכמו שמעיין אמרה ואמרתי גם אני בהתחלה, אני מזמינה אתכם גם לכתוב שאלות בצ'אט במהלך ההצגה. אנחנו נשמור ככה על זמנים, על סדר גודל של בערך, כמה יש לנו מהם? 7 דקות בערך לכל אחד מהם, כדי שכל אחד מהנציגים יוכל להציג, וגם כדי שאתם תוכלו, מה שנקרא, לשאול שאלות, ונוכל גם לענות עליהם. אז הראשון זה אריק, נכון? אוקיי, אז אריק, ראש אגף איכות הסביבה, בעצם באמת עבדנו איתו על התפיסה, מתפיסה של אחריות לניקיון העיר, לאחריות רחבה יותר של עיר נקייה. אריק, הבמה שלך. או הזום שלך. כן, עוד רגע. אוקיי. אז ככה, הרעיון כאן הוא שהניקיון הוא לא בעיה או ההתמודדות בלבד של אגף איכות הסביבה. הרעיון כאן הוא שבעצם הניקיון שזור בפעילות של כל אגף. וכאשר אין התייחסות לנושא הניקיון בתחומים שונים של אגפים שונים, התוצאה, הסימפטום של זה הרבה פעמים זה הלכלוך. הלכלוך הוא לא הבעיה הרבה פעמים, אלא הוא רק הסימפטום לתהליכים שלא נבנים בצורה מסודרת. למשל, אם וכאשר יש אירוע גדול, אירוע בין אם זה אירוע מזון, בין אם זה אירוע של חגיגות כאלה ואחרות, יכול להיות שהאירוע הוא מושקע בצורה פנטסטית והוא משאיר הד חיובי מאוד מאוד גדול,
אבל בסופו של דבר נשאר הרבה מאוד השפעה, ואם לא ניתן את הדעת על זה, לטפל על זה מראש, האגף מוציא משאבים ממקומות אחרים ונאלץ להשקיע בניקיון של האירוע, ויוצא שכרנו והפסדנו. קל וחומר להיבטים הנדסיים, פעילות הנדסית שלא נותנת את הדעת לנושא הניקיון, יש לזה משמעויות מאוד מאוד גדולות של פסולות בשטח וכו' וכו', ובסופו של דבר הכל מושלך ומתגלגל לפתחה של הרשות, והרבה פעמים אפשר לעשות פרויקטים פנטסטיים, אבל בסוף הציבור רואה את הלכלוך, הוא רואה את הערימות הקטנות, ושם אנחנו נמדדים. הרעיון כאן הוא לעשות את מה שקרה בעולם הבטיחות. זאת אומרת, אם פעם נושא הבטיחות היה מנותק מנושא העבודה בשטח, במפעל או באתר, היום כולם מבינים שאי אפשר להפריד ביניהם. היום נושא הבטיחות שזור בכל פעילות שגוף מבצע, כי הוא מבין גם ההיבט של חיי אדם וגם ההיבט הכלכלי, שבסופו של דבר, אם לא תיתן לדעתך לנושא הבטיחות בכל נושא, זה יעלה לך ביוקר, תרתי משמע. ולכן מנכ"לית העירייה הנחתה לקיים פורום שבו כל אגף יציג את הרפרנט שלו, והרפרנט יבנה יחד עם מנהל האגף פרויקט שיש לו התחלה, אמצע וסוף, והוא יביא לידי שינוי מהותי לאורך זמן, בדגש על 4 העקרונות של סקר שבלומברג הוביל במשך תקופה ארוכה ועשה עבודת חריש מאוד מאוד עמוקה, ולהציג בעצם רעיון אגפי, פרויקט אגפי של אותו אגף, איך הוא מטמיע את נושא הניקיון בפעילות השוטפת של אותו ארגון, של אותו אגף, של אותה חברת בת. עכשיו, אין הכוונה כאן למה שאני קורא הפעילות עם שקית, אין הכוונה כאן שכל אגף יקנה חבילת שקיות אשפה ויעשה סבב מסביב לאתר שלו, לא לזה הכוונה. הכוונה לשינוי מהותי מובנה בפעילות של אותו אגף בנושא של הניקיון. אני חושב שיש כאן מהפכה, משום שיש כאן הצהרה, יש כאן אמירה עירונית, שהניקיון, או יותר נכון הלכלוך, הוא בעיה של כולנו, וכולנו צריכים לתת את הדעת אליו. כולם גם, הצהרה כאן היא שהמשאבים הנדרשים לטיפול הניקיון לא חונים רק באגף איכות הסביבה, אלא הם מתחילים משלב התכנון, דרך שלב הביצוע, דרך שלב ההחזקה, שזה אגף איכות הסביבה. אני חושב שתפיסה רוחבית של התמודדות עם אתגרים היא דבר קריטי להצלחה של כל ארגון, שבדרך כלל בעיות הן לא חונות במקום ספציפי כזה או אחר, אלא בדרך כלל בעיות משמעותיות, הן בעיות רוחביות, והרבה פעמים הבעיות הן רק סימפטום להיעדר תכנון ובקרה והובלה רוחבית של אותו ארגון. אני אשמח לענות על שאלות אם ישנם כאלה. שירה, שאלה? לא, רציתי לשאול, כי את הצגת בהתחלה את השקף ואמרת בעצם שאריק ידבר על הפעילות שנעשתה עם הצוות. וקצת רציתי לשמוע על זה, באמת אפילו לכיוון של תוצרים, או לפחות מה כן עבד, מה לא עבד. טוב, אנחנו בשלב מאוד מוקדם, אנחנו בסך הכל בפגישה השנייה, כאשר השלב שאנחנו נמצאים בו כרגע זה שלב של בחירת הפרויקט על ידי כל האגף. אנחנו שוב בהתבסס על מה שצוות בלומברג עשה, אנחנו בנינו סוג של טמפלט כדי לסייע לאותם רפרנטים מכל האגף, לכוון אותם לאותם ארגון. אנחנו לא יודעים יותר טוב מאותם רפרנטים מה הפעילות של אותו אגף, אנחנו רק יכולים לכוון, לסייע, אבל הם יודעים איפה הם יכולים להכניס איזה פעילויות נדרשות, את ההכוונה בנושא הניקיון, איזה פרויקטים, איזה פעילויות, הן פעילויות שאם אני אתייחס לנושא הניקיון, אני אצטרך לשנות אותם, לכוון אותם יותר טוב. יש לזה המון משמעויות, בהתקשרויות עם קבלנים חיצוניים, איך אני בונה חוזים, איך אני בונה הסכמים, איך אני מתכנן את תוכנית העבודה האגפית שלי, כאשר אני מכניס
embedded לתוך הפעילות את נושא הניקיון. אנחנו כאמור בשלב ראשון, כאשר יש 3 מנחים, אני, קרנית ויניב, כל אחד מאיתנו הקים בעצם בפגישות הזומיות לצערנו כרגע סוג של חדר שאצלו נפגשים הרפרנטים. אנחנו, כל רפרנט יצטרך בפגישה הבאה להציג את הפרויקט שלו, לשמוע שאלות, הבהרות, זה גם יעזור לו לחדד, וגם באמצע יהיו פגישות ביניים של חדרים שבעצם אנחנו בשיתוף עם מעוז, ארגון מעוז, נחשוב ביחד כולנו, כל אחד על הפרויקט שלו, איך אפשר לחדד אותו, לכוון אותו טוב יותר, אולי לחשוב על פרויקט אחר, כדי לבוא מוכן ומזומן לדיון הבא של הצגת הפרויקט. כמובן שכל הפרויקטים האלה הם בגיבוי מלא של מנהלי האגפים, הם אלה שנותנים ויצטרכו לתת את הגיבוי, את הזמן, את הקשב האגפי לאותם רפרנטים לקדם את הפרויקט שלהם. עכשיו הפרויקט גם, כפי שאמרתי, יש אבני דרך, זה פרויקט עם זמן שהוא זמן קצוב, במובן שלא פרויקט תלת שנתי, אלא משהו שאפשר לראות את ההתחלה ואת האמצע ואת הסוף של השינוי הזה, ואנחנו בהחלט רואים בזה כסוג של בלון ניסוי לשימוש במבנה הזה של שולחנות עגולים רוחביים של כל העירייה, גם לפרויקטים הבאים, כמובן לא רק בתחום הניקיון. אני אתייחס רגע לפני שאנחנו עוברים לשאלה הבאה. אני חושבת מה שאריק הציג בעצם הוא מדבר על איך הפורום הזה הולך לקרות, בסדר? איך הפורום הזה יקרה, הייתה פגישה ראשונה וכו'. כן חשוב לי להגיד שכשאנחנו מסגרנו את הנושא של הפגישה הזאת, של המפגש האחרון הזה, הרעיון היה להראות לכם שמשתתפים, איך אנחנו מתחילים מאיזושהי בעיה מאוד מאוד גדולה, ומפרקים אותה בעצם לאותם 3 המנועים. אז דוגמה אחת היא בעצם איך אנחנו יצרנו את השינוי הזה, ואני אשמח אריק אם תכף תוכל להרחיב גם על התהליך שעשינו ביחד, איך יצרנו את השינוי הזה שהגענו להבנה שצריכים להיות שותפים לקידום ניקיון העיר, כל אגפי העירייה השונים, ולכן הובלנו ביחד, ככה, אני לא קמה בבוקר יום אחד אבישג ואמרה, אבישג המנכ"לית, בואו נעשה פורום, זה תולדה של עבודה ארוכה שעשינו ביחד, של ההבנה שבעצם לכל אחד ואחת מהנהלת העיר, מהאגפים השונים יש אחריות, וזו דוגמה לשינוי בתחום התשתיות הארגוניות. אפשר לתת דוגמאות נוספות, שהן יותר נוגעות למשל בעולם של המהלכים, הדשבורד לנושא קידום ניקיון העיר, שאנחנו עכשיו עובדים עליו ביחד עם אמרי שנמצא פה, וכמובן ביחד עם קרנית, והוא דוגמה שמראה איך אנחנו לוקחים נתונים מכל מיני אגפים שונים, מכל מיני תמונות עולם שונות, כדי לייצר תמונת מצב אחת הוליסטית לקידום הניקיון. אז זה גם שינוי שהוא מהלך בשטח, זה גם שינוי שהוא לכיוון התשתיות, כי הוא מאפשר לארגון אחר כך להתנהל אחרת, בצורה שתהיה מבוססת על מידע ועל ניתוח של נתונים. אריק, אני אשמח מאוד אם תוכל להתייחס בממש 2-3 דקות שנשארו לפני שאנחנו עוברים לליאור, על מה השתנה באגף בעקבות התהליך שעשינו. אנחנו ביחד כבר 1.5 שנה, ואז הצלחנו לעשות איזשהו שינוי כלפי חוץ לתוך האגפים האחרים, ההבנה הזאת באמת שכולם צריכים להיות שותפים בקידום ניקיון העיר, אבל באיזה מבט פנימה. מה השתנה אצלכם בתוך האגף? קודם כל, אומרים כאשר אומרים שאורח לרגע רואה כל פגע. אז כשיש לך מישהו חיצוני שבא במבט אובייקטיבי ובוחן, אז הוא אין לו perception, אין לו איזושהי דעה מוקדמת, הוא מסתכל על זה וזה נקודת מבט מרעננת שכל ארגון צריך אותו. בוודאי ארגון שעסוק מאוד מאוד ביומיום השוטף של פעילות שהיא בסך הכל פעילות סיזיפית. אתה מנקה ומחר עוד פעם מלוכלך. אין פה תהליכים שיש להם התחלה, אמצע וסוף. במובן הזה האגף, למשל בניגוד להנדסה שיש לו פרויקטים, שזה הקושי העיקרי שלנו זה למדוד את הפעילות שלנו, האם אנחנו עושים את הטוב יותר, פחות טוב, לפעמים העיר נקייה בלי שום קשר לפעילות שלנו. ולפעמים העיר מלוכלכת למרות הפעילות שלנו. זאת אומרת, הקושי של אגף איכות הסביבה לקבוע מדדים טובים, זה הדבר שמבחינתי התחדד עוד יותר כתוצאה מהפעילות של צוות בלומברג. הצורך לקבוע מדדים ולמצוא מערכת שתנהל את זה גם עבורנו, ותגיד לנו בכל זמן נתון איפה אנחנו ביחס
לנושא הלכלוך. דבר נוסף מעבר לזה, נושא שחידד לנו את ההקשר של צוותים משימתיים. אני לא מתכוון פה לצוותים שלהם, אני מתכוון פה להבנה שכמו שקורה בכל העולם העסקי ובעולמות אחרים, שקשה מאוד לנישה מסוימת לפתור בעיה. בדרך כלל הבעיה היא בעיה שהיא רוחבית, והרבה פעמים כאשר אתה מנסה לבד להתמודד עם בעיה מסוימת, אתה מגלה שאתה רודף אחרי הזנב שלך כל הזמן. אתה לא בעצם מתקדם. ואני חושב שהאגף שלנו התחדדה לו ההבנה שאם הוא לא יגביר את שיתוף הפעולה, ומצד אחד, ומצד שני לא ישתף את הקשיים שלו ויגיד, רבותיי, זה לא חונה רק אצלי, אנחנו לא נצליח לקדם את המטרות. אני חושב שזה מחדד את זה, אני חושב שבלי שום קשר אני ממליץ לכל ארגון שרוצה מבט מהצד על הפעילות שלו, הוא חייב מישהו חיצוני שיבוא ויציב לו מראה ויגיד לו איפה הוא טוב, איפה הוא יכול להשתפר ואיפה הוא חייב לעשות שינויים רדיקליים בפעילות שלו, כדי להתאים את עצמו לתקופה המאוד דינמית והמאוד סוערת הזאת. אז בקיצור, האמת צוות פלומברג, זה מה שאני בעצם אומר. למרות שאנחנו לא מפקד. לגמרי, ואני דווקא רוצה, תודה אריק, תודה רבה, ואני רוצה לסגור את הדברים של אריק, ומה שהוא לא מספר לכם, שהוא אומר צריך צוות פלומברג. כל העבודה הייתה משותפת בצורה כזאת, שהיה, מה שהוא לא מספר לכם זה שהיו לנו דיונים מאוד סוערים, אריק, על איך להגדיר את האתגר, מה מידת האחריות השווים אל מול מידת האחריות של העירייה. זאת אומרת שזה לא כל כך היה המבט, זאת אומרת, המבט החיצוני, הרבה פעמים הוא לא מיד מקבל איזשהו חיבוק, וזה בסדר, כי בתוך התהליך הזה אתה גם אתגרת אותנו חזרה, זאת אומרת, היה איזשהו איזון חוזר, ואני חושבת שזה גם היה חלק מהסיפור של העבודה המשותפת. רק משפט אחרון, אני חושב שכל נושא של החדשנות, של אגף החדשנות, אני חושב שיש לכל אגף את הנטייה לברוח מהר לנושא האמצעים. והתקציב ואת כל הדברים הבנאליים האלה, והרבה פעמים זה מאוד עוזר קצת לצאת מחוץ לקופסה. אני חושב שגם התשומת לב של הרשות לאותו אגף, היא מאוד עוזרת לו קצת לצאת מהקופסה ומהקיבעון. וזה חלק חשוב מהעבודה של אגף החדשנות, זה התשומת לב, המיקוד, הפוקוס, ופתאום אתה קצת יוצא מהשגרה, ואתה פתאום אומר, רגע, יש פוקוס אליי, בואו נעצור רגע ונחשוב קצת מחוץ לזבל, במקרה שלך. אם אני אומר מילה לסיכום לפני שעוברים לליאור, אז אני יכולה לקחת את זה לשאלה שלא ענית עליה, אבל מה הטיפ שלך, המשתתפים פה, אז בעצם זה שכדי לעשות את אותו תהליך של שינוי מדיניות, אנחנו צריכים לפעמים מישהו עם טיפה מבט מבחוץ. כשישים לנו את המראה, וכן. זה לתת מרחב, הוא דיבר על הזמן והמרחב, כאילו לזה. מעולה, אז זה טיפים מצוינים, אז תודה. אנחנו נעבור הלאה. עכשיו אנחנו עם ליאור, נכון? אנחנו מחכים שיעלה משהו? לא, אפשר, לא חייב, ליאור, מנכ"ל החברה לפיתוח כלכלי עסקי. ביחד בעצם עבדנו על האתגר שהגדרנו אותו, המרצת הפעילות הכלכלית העסקית בעיר, בקרב עסקים קטנים. וכמו שאמרתי, אנחנו התחלנו עם קודמתך בתפקיד, ואז אתה ירשת אותנו ואת הדוח בעיקר. ספר, שלך. טוב, אז 3:30, מפגש אחרון. אני מקווה שיש לכם את האנרגיה המתאימה. איך שוורד התחילה, זה בדיוק מתאר בצורה מדויקת גם את הכניסה לתפקיד וגם את החיבור הראשוני. היה פה צוות שעבד במשך תקופה ארוכה. לא יצא לי ולא התמזל מזלי לעבוד עם הצוות הזה באותה 1.5 שנה ממוקדות, שבהן הם למדו וחקרו את הנושא הזה שנקרא עסקים בעיר באר שבע. אבל אני חושב שהמזל הכי גדול שהיה לי בכניסה לתפקיד,
זה שבעצם היה מי שעשה לפני את עבודת החקר. שהיה מי שחשב, מי שאיבד את הנתונים, מי שבא אפילו עם חלק מההצעות, יצר את התשתית הראשונית ואת ההבנה שבעיר כמו באר שבע לא יכול להיות שאין גוף אחד שמתכלל, שמטפל בצורה פרטנית, ותכף נפרט מה זה פרטנית, בתחום כל כך חשוב כמו תחום העסקים, בטח בעידן כמו של היום, ובאה הקורונה כמה חודשים אחרי שנכנסתי לתפקיד, וממש גם האיצה את התהליכים וגם גרמה לנו לראות עד כמה המשבר שהיה הוא משבר אמיתי, כי כשאתה נמצא בתוך איזשהו משבר, אז כשאתה חלש, אתה נכנס אליו תמיד פחות טוב. אז השלב הראשון שבאמת התחיל מיד עם הכניסה שלי לתפקיד, היה שהעיר ימצא את הנושא הזה שצריך להיות מישהו שמתכלל את התחום, גוף שמתכלל את התחום הזה שנקרא טיפול בעסקים, בראייה מאוד מאוד רחבה. לשמחתי התקבלה החלטה שהגוף שלנו שבעברו יתעסק בניהול שוק עירוני ובניהול אזורי התעשייה בעיר. אז זה יהיה הגוף שלמעשה יתכלל את הנושא הזה. וכשמדברים על תשתיות ארגוניות, אתם זוכרים את העיגולים האלה בהתחלה, אז כשמדברים על התשתית ארגונית, אז אני חושב שבעצם ההחלטה הזאת והמדיניות הזאת שהתקבלה, גרמה לזה שהחברה והעירייה עברה מספר שינויים בתחום הזה, ואני עוד שנייה אפרט מה זה השינויים ברמה העירונית, אבל ברמה הפנימית זה קודם כל החלטה שצריך לקום בתוך החברה, צריך לייצר מצב שכל סוג של תחום שקיים בעולם העסקים מקבל את תשומת הלב שלו, אם זה תעשייה, ואם זה תעשיות עתירות ידע, ואם זה עסקים קטנים וכו' וכו'. זה אחד. 2, הקמה של כל אחד מהתחומים האלה בתוך החברה, שזה אתגר בפני עצמו. הבנה שיש תחומים אחרים שנמצאים במקומות אחרים בעיר, ובאגפים אחרים בעירייה, ובחברות עירוניות אחרות, שנכון יותר שהם יהיו תחת אותה כותרת, כי הם שייכים לאותו נושא, וזה היה החלק הראשון. החלק השני זה חיבור לעיגול השני, שזה היה עיגול של המהלכים והיוזמות. הצוות יצר בחשיבה הראשונית שלו, ובדוח המסכם שאני ראיתי, לא מעט רעיונות, שבעצם באו ואמרו, בואו נניע איכשהו את העולם הזה לפעולה. ומה הכוונה? כשאתה רשות מקומית, אתה אמור קודם כל לגבות ארנונה, לספק ניקיון, לספק גינון, לספק את הדברים שהם צרכים בסיסיים. בעולם העסקים אתה עוזר להם, אתה מעיק עליהם בעיקר בתחום רישוי העסקים, אתה מעיק עליהם בתחום הרישוי על הבנייה וכו' וכו'. בא הצוות ואמר, חבר'ה, בוא נשנה רגע את התפיסה. בוא נבין שאם אנחנו רוצים לייצר מציאות שהיא סביבה ידידותית לעסקים, בוא קודם כל נחשוב איך אנחנו עושים את זה. ואז צריך לייצר כל מיני מיזמים שבהם אתה מפתיע את בעלי העסקים, שבהם אתה מייצר משהו שהם לא מצפים לו, בהם אתה מייצר יחס אישי. אתה גם פותר את הבעיות הסטנדרטיות שדיברתי עליהן לפני רגע, אותו יחס שיש להם, אותו תסכול, לא יחס, אותו תסכול שיש להם מרישוי עסקים או מרישוי על הבנייה או מכל מקום אחר שמתעסק ומטפל בהם ביום-יום, אבל אתה בעיקר עושה פעולות פרואקטיביות שנועדות לתת להם, להפתיע אותם. לא לתת להם, להפתיע אותם. להגיד, המיזם הזה עכשיו לא ציפיתי, לא יכולתי לחשוב שהרשות העירונית, מי שתעשה את הדבר הזה עבורי, אני לוקח בזה חלק, זה יוצר לי שינוי בעבודה היומיומית שלי. אז זה החלק והעיגול של המהלכים והיוזמות. קציבו לי 7 דקות, אני חייב... ליאור, אתה במיוט. וזה ממש אשמתי, כי אני רק רציתי לסמן לך שנשארו 2 דקות, אז גזרתי לך. זה בדיוק שאמרתי שנשארו לי רק 7 דקות, ואני צריך לראות איך אני מכניס את הכל בתוך 7 דקות, אז שמת אותי המיוט. נשארו לך 2, סליחה. יופי. נעשה את זה, ננסה לעשות את השתיים האלה מהיר ויעיל. הגלגל השלישי זה הגלגל של עקרונות העבודה, אני אשאיר שם למרב לפרט, אבל זה נכון גם לגבינו ולגבי העבודה שלנו, אני לא מתייחס לזה כרגע, אני כן אתייחס למה השתנה אצלנו בתוך החברה. אז קודם כל נעשה איזשהו שינוי תפיסה. אנשים הבינו שאפשר לגייס
משאבים משיתופי פעולה. הרי התוצר העיקרי של העבודה שלנו הייתה, אותם שולחנות עגולים שדיבר עליהם אריק. זה אומנם התחיל בקורונה, נכנסנו לתוך סחרור, אמרנו, אוקיי, מה עושים? מקימים חמ"ל עסקים קורונה. אז חמ"ל עסקים קורונה הפך להיות הבסיס של צוות משותף, של רישוי עסקים ושל פיקוח, ושל כל הגופים שעוסקים בעסקים בתוך הרשות, ועכשיו מייצרים פתרונות, מייצרים דברים פרואקטיביים. אז זה התחיל מדברים שאתם רואים פה, אני ממש לא אכנס לזה, אותם תמונות שראיתם בשקף הקודם, שזה פעולות שנעשו על ידי כלל האגפים, והם היו תוצר של עבודה משותפת בין כולם. טיפ מקצועי שביקשתם שניתן, אז אני חושב שהטיפ הכי טוב שאני יכול לתת, זה נכון לכל רשות, זה נכון דרך אגב לכל ארגון בכלל. לקחת את השותפים שיש לך, שלא קשורים לתחום העיסוק העיקרי שלך. לשבת איתם, ללמוד מהם, מנקודת המבט שלהם, לשתף אותם בתהליכים שאתה עושה, ולראות את הדברים מבחוץ, מנקודת מבט אחרת. תוך כדי זה שאנחנו חייבים להיות בתהליך הזה פתוחים לביקורת, ופתוחים לשינויים. זה, לדעתי, אחד מהמחוללי שינוי הגדולים, וזה על רגל אחת. אפשר היה לדבר הרבה מאוד על השיתופים האלה, ועל החיבורים האלה, ועל התוצר של העבודה שנולדה בעקבות העבודה של צוות החדשנות העירוני. מצטער שחר. תודה, כל הכבוד. טוב, שאלות. אני רוצה לאתגר את ליאור בשאלה. אני אשמח. יאללה, גילי. אני חושבת, שלום ליאור. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו למדנו בעבודה שלנו על תחום העסקים, היה אופי המאוד מקומי של בעלי העסקים הקטנים בבאר שבע, שבאיזשהו שלב קלטנו שאפילו כשהם כועסים, הם כועסים בתור בעל הבית, בתור השותף, בתור זה שהעיר שלו, ואז הם כועסים על העירייה, איך היא עושה לי את זה? כאילו, שאני מפה, שאני מזה, עכשיו, אפשר לראות את זה כבעיה, ואנחנו חשבנו שזה גם איזשהו נכס שדווקא אפשר לעבוד איתו. ואני תוהה מה אתה חושב על זה, ואם חשבתם לעשות עם זה משהו. קודם כל, זה נכס גדול. זה נכס גדול. אני אספר סיפור קצר, אני לא יכול, ואז אני אספר את זה, נראה שוורד שמע את זה פעם ממני. עבדתי בעברי בבנק לאומי, הייתי בחטיבה העסקית שטיפלה בתחום עסקים גדולים. היינו מסתובבים בתל אביב ועושים ייזום עסקי על עסק גדול, שואלים אותו על עסק שנמצא לידו, אפילו לא יודע מי היה הבעלים של אותו עסק. ובבאר שבע, אתה יכול לשבת בעמק שרה אצל X, לא אגיד מי, והוא יגיד לך מתי הבת של Y מפנחס החוצב התחתנה, מי היה בחתונה שלה, כמה הוא מרוויח, מי הלקוחות שלו, הכל אתה יכול לדעת. כמה כסף הוא הביא במתנה. וכמה כסף הוא הביא במתנה. עכשיו, למה אני מספר את הסיפור הזה? כי זה בדיוק העניין, שאם אתה מבין נכון את הסיפור הזה, אתה יודע למנף שיתופי פעולה בין עסקים קיימים בתוך העיר, וזה אחד התוכניות שיש לנו, זה אחד הדברים שאנחנו נהיה חייבים למנף אותם. עכשיו, זה נורא קל, ונורא פשוט. דרך אגב, זה גם בא באוכרנו כשמדובר בעסקים שבאים מחוץ לעיר. כי אז יש תמיד התנגדות. אתמול היה לי איזה שיח עם בעל עסק שנורא כעס שפיצה עד קיבלו הטבה מסוימת, שאני בטוח שאם זה היה בעל עסק מקומי, הוא לא היה מזכיר את זה. אבל אם אנחנו, עכשיו קצת יותר ברצינות, אם אנחנו לוקחים את היתרון הזה, ויודעים לעבוד איתו נכון, אנחנו משיגים גם מידע שהוא מידע נחוץ, ומידע זה דבר מאוד חשוב, וגם שיתופים שאפשר לעשות היום בבאר שבע, ועשינו אותם כבר עכשיו. איך שהסגר השני נפתח, יוהנה ז'בוטינסקי, רחוב ראשי, הסכימו בעלי עסקים לשלם כסף עבור פעילות שאנחנו נוביל אותה. למה? לא לשלם לנו, לשלם לגוף שאנחנו מביאים, שיפעיל כדי לייצר את זה משהו בשכונה. אי אפשר היה לייצר את זה אם לא היה שיח בין האנשים, אי אפשר היה לייצר את זה אם הם לא יודעים שכולם באמת שותפים, ואין את השקיפות אותי, וזה סתם דוגמה אחת, יש דברים הרבה יותר גדולים שאפשר לעשות, וזה נכס, נקודה. תודה. יש לנו זמן לעוד שאלה, או שאנחנו צריכים לעבור הלאה? קצרה, מאוד קצרה. ניתן למרב את הזמן שלה. זה ממש אם זה במילה 2.
לי יש שאלה לגבי ליאור. יפתח. יפתח, מה נשמע? מצוין. האם אתה חושב שצוות כמו שעובד פה כרגע בתקופת חמ"ל עסקים קורונה יכול לעבוד בתקופת שגרה? כמו שהוא עבד, לפחות כמו שעבד, אם לא יותר טוב. הוא חייב לעבוד. אני אגיד שהצוות שהוקם בחמ"ל עסקים קורונה זה בסיס למשהו רחב יותר שצריך לעבוד גם אחרי שהקורונה תיגמר, בתחומים אחרים, בצורה אחרת, אבל זה חייב להיות המשכי. זה חייב להיות המשכי. ואני רוצה להשאיר זמן למען, אז אני לא אפרט. למירב, אז אני לא אפרט. אבל מה שנקרא, יפתח, יש לך את הטלפון של ליאור. כן. אני רק אגיד שהסייפה של הדברים שלך היו עכשיו סביב השאלה של יפתח, זה באמת אותו משבר כמאיץ, אגב, לפלטפורמה. זאת אומרת, זה האיץ את היצירה הזאת של השיתוף היותר רחב אפילו, ואז מה שנקרא, זה כאן כנראה כדי להישאר הפלטפורמה. תודה. תמיד לנו להיות מחוזקים כשאנחנו נמצאים בתוך משבר. זה אחת הגדולות שלנו, גם כעם וגם כאנשים בכלל. אוקיי, מירב, מה שנקרא אחרונה חביבה. אז מירב מנהלת המחלקה לעבודה הקהילתית באגף הרווחה, ומירב תספר לנו על המדידה בתור מישהי שזה לא היה לה כל כך טריוויאלי, נכון מירב? קודם כל ההגדרה שלכם שאני מתעסקת, ששמתם אותי בטייטל של המדידה, לדעתי מאוד מאוד מעליבה. חשבתי שהקשר בינינו קצת יותר משמעותי, ותכף אני אספר ואני אתן לקהל לשפוט. הרומן שלי עם צוות החדשנות בעצם התחיל כשהזמינו אותי ואת המחלקה שלי להיות שותפים, באמת ורד דיברה קצת על התהליך של החקר. כשעוד היה אפשר להיפגש, הזמינו אותנו לספרייה העירונית, ועשינו קבוצות מיקוד עם תושבים, סביב ניקיון, בעצם בשותפות עם איכות הסביבה, ואז בעצם נחשפתי בפעם הראשונה כמנהלת מחלקה בעצם לאיכויות של הצוות הזה, ובעצם לתהליך המטורף שהם הקימו בשותפות עם האגף לאיכות הסביבה, והאמת שקצת קינאתי, אבל אני לא מספיק ותיקה ברשות, אז זה לא שהיה לי אופציה להגיד על זה משהו, והזמן עבר והקורונה ככה פגשה אותנו, ובעצם בתחילת מרץ כשאתגר הקורונה נקש בדלת, אז בעצם המחלקה שלי בשיתוף עם כיוונים בעצם נבנה מודל עירוני שקראו לו הסיירות הקהילתיות, שהוא בעצם נובע מתוך הבנה שיש מרכזיות לשכונה ולחברה האזרחית, ובעצם ניסינו לייצר רישות של תושבים פעילים בתוך השכונות, שבעצם יעזרו לנו, יהיו השגרירים שלנו להתמודד עם אתגר הקורונה, ובתוך המסע הזה בעצם אני זוכרת איזושהי שיחה עם מעיין, ואני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל בהתחלה היא הציגה כמה גלגלים, היא דיברה על יוזמה והיא דיברה על תשתיות ועקרונות עבודה, אז אני זוכרת שזה פגש אותי, השיחה שלי איתה פגשה אותי עם כמה שיחות עם תושבים, שמאוד הייתה התחלה של הקורונה, מאוד הפריע לאנשים המסכות והכפפות שאנשים זורקים שהם יוצאים מהסופר או מהקיוסק, אנשים היו היסטריים ודאגו לשלומם, אבל פחות דאגו לסביבה, ואני זוכרת שקצת דיברנו עליה, כי מבחינתי היא הייתה מזוהה עם אריק ועם איכות הסביבה ועם הניקיון, ואז אני זוכרת שבעצם אני הייתי עסוקה באיך אני עושה דבר כזה, מיזם כזה, שהוא מבוסס תושבות פעילה, ושומע ומקשיב לתושבים מצד אחד, ומצד שני מצליח לחולל שינוי בתפיסות שלנו, ואז בעצם מעיין והצוות שלה התחיל לחשוב איתנו ביחד, ויצאנו למבצע ניקיון. זאת הייתה יריית הפתיחה, אני חושבת, מההתחלה ועד הסוף שעשיתי איתם, ומאז עשינו עוד כמה דברים, ומאוד מאוד קשה לנו הפרידה. אז בעצם יצאנו למבצע ניקיון שהיה במאי, ו397 תושבים השתתפו
בתוך הדבר הזה, ואני זוכרת שהייתי כל הזמן עסוקה באיך אני עושה מבחינת תקציבים ומשאבים וזה, ושכחו מעט כוח אדם והכל, הכל היה פתאום נורא פשוט, עם שיח ועם שיתוף, ופתאום גם אריק נרתם, וכאילו, כולם כאילו היו בתוך הדבר הזה, והדבר הזה קרה, והיה מאוד מאוד משמעותי, וקיבלנו פידבק מאוד משמעותי, ופה נפגשנו עם סוגיית המדידה. ואנחנו עובדים קהילתיים, אנחנו מאוד מחוברים לפרופסיה שלנו, ואנחנו יודעים מה אנחנו עושים, ויש לנו הרבה תחושות והרבה רגשות, ואני זוכרת שמעיין עשתה לי שיחת נזיפה, ואמרה לי, מירב, אנחנו חייבים מדידה, כדי לראות אם זה אפקטיבי, וצריך לעשות רפלקציה על הדבר הזה, ולראות אם המבצע ניקיון הזה עובד או לא עובד, ומה המשמעות שלו. ואני זוכרת שאני הייתי מאוד אנטי, כי הייתי קצת בלחץ, אני מודה, זה היה קצת, כי אמרתי מה עכשיו, העובדים ותיקים, התושבים בשכונות, לא כולם יודעים לענות על שאלונים מכוונים, הייתי עסוקה באיך עושים את הדבר הזה, ואני חייבת להגיד שבאיזשהו מקום הרגשתי שהם היו מאוד איתי בהקשר הזה של להבין את הקושי, ולראות איזה פתרונות אפשר להציע כדי להתמודד עם האתגר הזה, אם זה האתגר הטכנולוגי, אם זה אתגר של התנגדות, כי זה עוד עבודה, ובעצם הצלחנו כאילו לייצר פתרונות למצב הזה, שבדיעבד אני זוכרת שיחה אחרי זה חודש, שאמרתי, טעיתי, כלומר אני מרגישה שבאיזשהו מקום הרפלקציה הזיזה אותי למקום מקצועי, שאני לא רק משתמשת בתחושות וברגשות שלי ובברק בעיניים, אלא אני גם מביאה נתונים מבוססים, ואני בעצם מצביעה על מגמות, ואני חושבת שבאיזשהו מקום גם קובעי המדיניות ברשות לצורך העניין, מתייחסים לזה אחרת. כלומר, זה אולי מאוד נוח להיות במקום שהייתי בו, אבל אני חושבת שכשהצלחנו לזוז, אז גם הצוות שלי, שראה את הדוח ניתוח וכו', הצליח להתחבר לכלי הזה. אני חייבת להגיד שמאז אנחנו עושים את זה, גם אם זה לא קשור בניקיון, אנחנו עושים את זה בכל מיזם שאנחנו עושים במהלך הסיירות, והוא מאוד משמעותי עבורנו, כל הנושא של המדידה והרפלקציה, כי הוא באמת לא משאיר את זה רק במקום הרך של מה אני מרגיש וכו'. בגלל זה אני חושבת שבאיזשהו מקום ההשפעה של צוות בלומברג בעצם הייתה מאוד נוכחת ומשמעותית. הם גם נפגשו עם הצוות שלי ואיתי, כלומר היו שיחות, דיברנו הרבה, פירקנו הרבה התנגדויות. אני חושבת שהייתה שם שותפות מאוד מאוד משמעותית, ואריק ציין גם על זה שהם חיצוניים, אבל בתחושה שלי הם היו גם פנימיים וגם חיצוניים, ויש בזה משהו מאוד מאוד נוח כדי לדעת להתמודד עם במפרים שהמציאות הארגונית מובילה אותנו אליהם, והרגשתי שהם מאוד שמה מולי. היום אנחנו נמצאים לקראת סיום של משהו נוסף שנקרא הצלחה בשכונה, ובעצם הדבר הזה הוא מקסים בעיניי, אני משוחדת. בעצם לקחו את פרקטיקת ההתערבות של העובדים הקהילתיים בשטחים ציבוריים עם תושבים, ובעצם ניתחו את סיפורי ההצלחה של ההתערבות הקהילתית כדי לראות מה נמצא שם, כדי לדייק ובעצם לייצר מודל שבעיניי הוא מתנה גם לעובדים קהילתיים, אבל הוא מתנה גם לעובדים שמעניין אותם לדעת מה התפקיד של שיתוף ציבור או של שיתוף תושבים, ומה האפקטיביות של עירוב תושבים, ואנשי מקצוע נוספים מהעולם הזה, ובעצם ממש הנפקנו חוברת שהיא בדפוס, וההשקה תהיה שבוע הבא, וזה בעיניי משהו שהוא משהו מאוד מאוד משמעותי, שמצליח בעצם לייצר לא רק מדידה שהיא כמותית, אלא גם מדידה שהיא איכותנית,
לתהליכים שאנחנו עושים ועובדים איתם. ואני צריך לבקש ממך לסיים כדי שיהיה זמן לשאלות. עברו 7 דקות. אוקיי. למרות שאת מרימה יפה. נראה לי שעברתי על כל השאלות חוץ ממה למדתי בתהליך, במהלך הדרך. אני בחורה צייתנית, ורד הגדירה מספר שאלות. אז מבחינתי, אני חושבת שהעצה הכי טובה שלי זה שכשבאים פתוחים, נפתחים גם לעולמות חדשים. והרבה פעמים ההתנגדות והלחץ והיומיום משבשים לנו, ואנחנו לא מצליחים לראות את זה מעודף המשימות ומעודף היומיום, אבל אני חושבת שהיה משהו באינטראקציה של המחלקה שלי ושל אגף הרווחה עם הצוות הזה, שבעצם הצליח לייצר את הדבר הזה, שבעצם נפתחנו לשינוי באיזשהו מקום, וקיבלנו אותו באהבה, וגם הצלחנו להבין מה קיבלנו ממנו, וגם לשפר אותו תוך כדי תנועה. וכמובן לא לפרקס משינויים, וזה. מעולה. עמדתי בזמן מעיין? כן, לגמרי. אז בסעיף השאלות, שירה שאלה, אבל לדעתי שירה קיבלת תשובה, מה בדיוק במדידה, אם תוכלי לפרט? קיבלת תשובה... כן, היא דיברה על שאלונים מקוונים, השאלה אם היו עוד איזה שהן צורות של מדידה שכן עשיתם, ואם את יכולה לשתף. שוב, האמצעים היו מקוונים, ובגלל האתגר הטכנולוגי שהיה לנו בשכונות עם חלק מהאוכלוסייה, אז בעצם פיתחנו את השאלון, והשאלון היה יכול להתבצע מול התושב בצורה עצמאית, אבל היו לנו גם תושבים שהיו פחות עצמאיים, שכלומר ההתקנה של זה לא הספיקה והנגשה של זה, ואז העובדות השכונתיות והעובדות הסוציאליות הקהילתיות בעצם מילאו שאלון עם התושבים הפעילים. כלומר, היו כמה אופציות על הרצף הזה, שבעצם עזר לנו להנגיש את הכלי הזה לכלל האוכלוסייה. זה מצד אחד, השאלון המכוון, והמסע השני שלנו, של הצלחה בשכונה, הוא יותר איכותני. הוא בעצם יתבסס על רעיונות עומק והמשגה עם תושבים, עם העובדים, עם שותפים, שבעצם יקרחו יחד לכדי חוברת ופרקטיקת התערבות קהילתית. מקווה שעניתי. תודה מירב. אז אני חושבת שנסכם, כדי לעמוד ככה בלוחות הזמנים אני רוצה להגיד מילה אם אפשר. אפשר, ואז נעבר לסכם. אני רוצה להגיד למירב על הצוות העובדות המדהים שלה, אם יורשה וזה במקום, אבל כזו התמסרות במפגשי הרעיונות שהיה לנו, בנושא של הניקיון, הנכונות לבוא עם רעיונות ודוגמאות ולשתף ולהיות כל כך שם, אני חושבת שזה, מי שעושה בפועל את העבודה בשטח, בלי לייצר שום, בקיצור, זה היה, אני חושבת שזה תרם מאוד מאוד לעבודה וגם ללמידה ההדדית, זה לא רק שאתם למדתם, אני חושבת, מהצוות, אלא גם שהרבה מאוד לנו היה מה ללמוד וכו', וזה היה מאוד מרשים, אני חושבת שזה ראוי לציון. אני רק חושבת שבסוף, אם היו בוחרים נושא שהוא פחות רלוונטי לתושבים מבחינת כאב, כלומר, זה סוגיה שמאוד מפריעה ומאוד בוערת לתושבים, ומכיוון שהעובדים השכונתיים והעובדים הסוציאליים הקהילתיים נוכחים בשכונות, המקום הזה של לדבר ניקיון ולראות מה אפשר לשפר סביב הניקיון הוא סופר רלוונטי עבורנו. אז נכון שאנחנו לא, אני מאוד מתחברת למה שאריק אמר, הניקיון הוא לא רק המיין ביזנס של האגף לאיכות הסביבה. ברגע שהעיר הבינה שהניקיון הוא מיין ביזנס של עוד הרבה מאוד שותפים, אני חושבת שאנחנו נכנסנו לתוך המשוואה הזו, והעובדים שלי, בגלל שהם שומעים את הציבור והם נמצאים שם, אז זה מאוד מאוד משמעותי עבורם התהליך הזה, והם מאוד מאמינים בו. טוב, תודה רבה. ככה כמה מילים לסיכום. הרבה מכם פה הזכרתם את הצוות כצוות, וצוות עשה ככה, ובעצם המטרה הייתה לשמוע מכם כאילו את החוויה שלכם על התהליך, ואני אגיד פה צוות החדשנות הוא הסיפור והוא גם לא הסיפור, בסדר? בסוף יש פה גם חיבור אישי ואני גם מבינה ושומעת ויש פה גם צוות באמת מדהים. ויש פה, אתם תיארתם פה כולכם איזשהו תהליך של בניית יכולות, של אימוץ יכולות,
שקרה פה בעצם בקרב המשתתפים, ויש פה באמת רק טעימה מאוד קטנה. אספתי פה כמה נקודות, אם הזכרתם הרבה את הסיפור הזה של אימוץ נקודת מבט חיצונית, ובאמת לא תמיד זה צריך להיות יועץ או צוות בהקשר הזה, לפעמים אנחנו צריכים גם לשאול את עצמנו איך אנחנו יכולים לאלץ את עצמנו לעשות את זה מצד אחד, או דיברנו על תושבים, שיחה עם תושב יכול לתת לנו נקודת מבט חיצונית, שיחה עם בעל עסק, זאת אומרת צריך לראות איך אנחנו לוקחים את הפרקטיקות האלה ומאפשרים אותם, איך אנחנו מייצרים לעצמנו מרחב, דיברנו על מרחב, או איזושהי שגרה ארגונית, אם אנחנו מנהלים, אז איך אנחנו מייצרים סוג של שגרה ארגונית, שבה עוצרים שנייה, שמים שנייה רגע את השתף בצד, ומתרוממים ושואלים שאלות שמהרהרות ומערערות, אני אומרת, על מה שאנחנו ככה עושים. הזכרתם את הנושא הזה של פתיחות לשינוי, אז איך אנחנו בעצם מעודדים את עצמנו ואת הצוות, איך קראת לזה מירב, לא לפרקס מהשינוי. גם ליאור בעצם דיבר על זה, ואיך אנחנו משתמשים במאפיינים המקומיים, איך אנחנו יודעים אותם, אנחנו יודעים לזהות אותם, אז איך אנחנו לוקחים את המאפיינים המקומיים, הזדמנות באמת לייצר מהלכים חדשניים ומותאמים. הזכרתם פה את המשבר כמאיץ לפלטפורמות, הרי אי אפשר להתעלם מזה, מה-new normal הזה שאנחנו חיים בו, והוא סוג של מאיץ לדברים שאולי קצת חששנו לעשות או התעכבנו לעשות, וזה יכול, כאילו אנחנו יכולים לקבל דרייב ואומץ ושותפים שאולי לא היה לנו טריוויאלי ללכת איתם. וכן, מירב, את אמרת, דיברת על משהו שהשינוי קורה כשזזים מהמקום הנוח, אני יכולה מאוד להתחבר לזה. גם המקום שלנו שצוות, הלמידה פה הייתה הדדית, אנחנו כצוות למדנו המון מתוך העבודה הזאת בעירייה. אז גם אנחנו לוקחים מפה המון. אני רוצה, מכיוון שזה הסשן הסוגר, אז אני חייבת לסיים בתודה, אז תיתנו לי את הדקה הזאת בלהגיד תודות. תודה לרשף, האיש הטכני שלנו, תעשה שלום, שהיה שם ברקע ועזר להתגבר על כל ההיבטים. תודה לכל נשות הצוות, מעיין, אלת, מעיין אליהו, תדליקו מצלמות. תמר, רועמר, קסם עדי, נועם נוי, גילי ברוך, כל היומיים האלה שהייתם, הכל זה אין, כאילו אין פה אפרופו אאוטסורסינג, אין פה כלום אאוטסורסינג, הכל, מההתחלה, מהתוכן, עד הבנייה של המצגות, של מה יהיה, איך יהיה, מה יועבר, הכל זה אין, מההתחלה ועד הסוף, והם עבדו מאוד מאוד קשה על הדבר הזה. אז רגע, אני אעשה כזה מחיאות כפיים פה, איפה עושים? אני מזמינה אתכם גם לעשות. ואני אגיד ברמה אישית... בגלל שזה רשף, אבל הוא גם אינסורס, כי הוא כבר בבית פה. אז גם לרשף נגיד תודה. אמרתי. סליחה. אמרתי תודה, התחלתי עם רשף. סליחה. ככה שיצא שלום. ואני רוצה להגיד לכל אחת ואחת מכן שהיא יחידה ומיוחדת במינה, וגם כולכן יחד היא ההוכחה שהשלם באמת יכול להיות גדול מסך חלקיו. אני חושבת שהיומיים האלה היו השיא של הדבר הזה, ואתם משאירות פה, אני חושבת שמעתם את זה מהאנשים, לא ממני, שמעתם את זה מהם, באהבה גדולה ממני אליכם. זה הכל. מי שרוצה להגיד עוד משהו לסיום? אני רוצה להגיד משהו אם אפשר. קודם כל אני שמח סוף סוף שנפטרנו מצוות בלומברג. החשיבה זה תהליך מעייף ומתיש, והצוות הכריח, ובכלל כל נושא של החדשנות הכריח אותנו לחשוב, וזה מעייף ולא פשוט. אומרים שהתפקיד של חשיבה זה להפסיק לחשוב, כי אתה רוצה לעבור כבר סוף סוף לטייס אוטומטי, אז אני מודה על הצורך וההכרחה שלנו לחשוב. אני חושב שהנטייה של כל ארגון במשברים זה או לעשות יותר או לעשות פחות ממה שהוא עושה ממילא, אז פה באמת יש הבנה שצריך לעשות משהו שונה וזה תמיד קשה. ואיך אומרים, מקווים שניפגש בשמחות. תודה, אריק. טוב, אני כן אגיד גם לכל מי שפה, ורד אמרה את זה, אמרנו את זה כל הזמן, אבל שבעצם כל החומרים היומיים האחרונים יעלו לאתר שלנו, וזה קצת המתנה שלנו לעיר ולכל שותפים השונים.
היומיים האלה. זה גם היה מתנה בשביל עצמנו, כדי לעצור ולהסתכל אחורה, ובאמת להיות גאות במה שהצלחנו להשאיר, וזה גם המתנה בשבילכם. תיאר פה הלאה. אז תודה רבה רבה, זה מה שנקרא, בי קונטיניוד, אבל בדרכים אחרות. לגמרי. ביי. ביי, להתראות. ביי, להתראות. להתראות לכולם. תודה רבה.